אהלן. אהלן, הבאתי מספריים, שתדע. זה בסדר גמור. כן, מה השאלה? אני רוצה לשאול קודם כל שאלה קצת היפותטית, שתביא אותי לשאלה הגדולה יותר, מותר? למה לא? בבקשה. אם קיים בן אדם, חי כל החיים שלו, לא שמע על הדת, לא שמע על אלוהים, לא שמע על אמונה, לא נצרות, לא אסלאם, לא יהדות, לא כלום. חי לפי קוד המוסר שלו. בן אדם טוב, לא גונב, לא רוצח, מתנהג טוב לשכנים שלו, אוהב אדם. הוא מת, מגיע בפני אלוהים, הוא נכנס לגן עדן או לגיהנום? הוא טס לגיהנום. באמת? ומי קבע? האלוקים. זאת אומרת, האלוהים שבעצם הביא את הבן אדם הזה לעולם, לאזור, שבו הוא לא יכול ללמוד על הדת, ובעצם דן אותו לגיהנום כבר מההתחלה. לא. אז? כשהיית קטן, תינוק, כל דבר בחנת ובדקת. נכון. כל מכשיר טעמת, הכנסת לפה. אני מניח. אז בדקת הרבה תחומים, ובטח אתה משתמש בגוגל מדי פעם. כל הזמן. אז יכולת לבדוק את הדת היהודית בתור יהודי. מה זה אומר שאתה יהודי? ומה זה מחייב אותך? ומה זה התורה של היהודים שכל העולם מכיר? בתה רק לא. איך זה יכול להיות שאתה עדיין בגיל שלך לא בחנת את הדבר שעליו אתה שואל כרגע? זאת אומרת, אדם בר דעת, הוא יותר, אם הוא יהודי, הוא יותר מדרום קוריאני. בדרום קוריאה 54 מיליון דרום קוריאנים לומדים תלמוד בבלי. מרגש. ויהודי שלנו לא יודע מה זה תלמוד ולא ראה אותו ולא פתח. והם תרגמו את כל התלמוד בשביל ללמוד אותו, כי הם מבינים שהעם היהודי זה העם החכם. ומה הכי חכם אצלהם? התלמוד. תפתח בגוגל, תכתוב דרום קוריאה 50 מיליון לומדים. אני יודע, תלמוד. שמעתי על זה, זה יפה מאוד. יפה אבל מאוד. שאלה, אם כבר נכנסנו לזה, מי כתב את התלמוד, את הגמרא? תנאים קדושים. בני אדם. באותה... תמיד זה בני אדם. כמובן, תמיד בני זה אדם. בני אדם. ודאי, אז מה חשבת? לא יודע, אולי אלוהים, אתה יודע. הוא כתב. מה הוא כתב? את התורה. ו? ושם בתורה יש את כל התלמוד. הבנתי. אוקיי, לא ניגרר לדיון הפילוסופי הזה. פחות פילוסופי, יותר חסר טעם. למה חסר טעם? כי זה ייגרר לוויכוח שבו אף אחד מאיתנו לא ינצח ושנינו נתעצבן. למה? אני לא מתעצבן בכלל, למה אתה מתעצבן? זאת אומרת, אתה קודם כל יודע מראש, יכול להיות שאני צודק, אתה לא מוכן להתעמת, תקשיב טוב, ואתה רוצה פריבילגיה, כאילו מחוסר ידיעה להיכנס לגן עדן. לא, אני יכול לומר לך בוודאות שכרגע אין שום הוכחה שאלוהים קיים, ואין שום הוכחה שהוא לא קיים. מי סיפר לך זאת? הרי אני עשיתי מאות אלפי בעלי תשובה רק מההוכחה שיש בורא קיים. איזו הוכחה בדיוק? אם היית מקשיב ושומע ולא... אני מקשיב ושומע. יש לך את ההוכחה הלוגית? אתה כבר עקבת. כמובן, כמובן. אז אתה... אני עשיתי מחקר, שתדע לך. הבנתי. אז הלוגית שאתה לא בראת את עצמך והבורא ברא אותך, אתה יכול לסתור אותה? כמובן. בבקשה, בוא... בקלות. אתה עושה את זה קל מדי. בבקשה, בוא תסתור אותה. בבקשה. אתה בנית הוכחה, כן. נכון? לפי ההנחת היסוד שלך אומרת שלכל בן אדם, לכל יצור, לכל דבר שקיים, יש בורא. יש משהו שברא אותו. לא אני, אתה אומר את זה. אתה בנית את ההוכחה הלוגית הזאת, לא אני. אז מה אתה אמרת? מה שאתה אומר עכשיו. בבקשה, אוקיי. אבל אני שואל, אתה בראת את עצמך? לא. הנה אמרת, כמוני. בבקשה, אבל רגע. אז אתה ברקת. אם אנחנו הולכים אחורה. אחורה. אנחנו הולכים אחורה עוד ועוד ועוד. מגיעים לכביכול הבורא הגדול של כולם. כן. יש לו בורא? אם היה לו, הוא היה נברא כמוך. הבנתי. אז מה שקורה זה שבעצם לבורא עצמו אין בורא. ברור, אחרת הוא לא בורא, הוא נברא. זה סתירה להנחת היסוד שלך. מה פתאום? בדיוק הפוך. מה זאת אומרת מה פתאום? מה פתאום? אתה לא הנברא, רואה פה את הגיון? הנברא הוא חומר, והבורא הוא לא חומר.
זה סוג אחר לגמרי. הבנתי. אז בעיקרון יש משהו... השכל שלך זה חומר? כן. כן. אינטליגנציה זה חומר? ברור. ברור. איפה תראה לי איפה זה? תאים אפורים נמצאים פה. תאים אפורים זה כמו פסנתר. פסנתר יש לו לבנים ושחורים. נכון. אבל הוא לא מנגן אם אין מישהו שלוחץ עליו. אתה מצחיק. נכון. אם אין מישהו שלוחץ על התאים האפורים, אז הם לא זזים. כי למת, זה שמפעיל אותם, למת לא? יש תאים אפורים מלא. אבל הם לא זזים. אין לו נפש חיה. בדיוק, מה זה נפש חיה? מה זאת אומרת? מקור אנרגיה שמפעיל את הבן אדם. מקור אנרגיה, מילים יפות. יש מקור אנרגיה. זאת אומרת שהרבה שכל מסתובב באוויר, אה? לא, מעולם לא אמרתי דבר כזה. אנרגיה אמרת. אנרגיה קיימת בכל מקום. אנרגיה שכלית. אנרגיה קינטית, אלסטית, פלסטית. אנרגיה שכלית. אנרגיה שכלית. לא, מקור אנרגיה כלשהו חום. כלשהו חום. אז חום לוחץ לך על הראש ואז אתה מחליט? לא דווקא חום. אז כל? דבר אחר. לצערי אני לא מדען שיכול להסביר לך את זה. אז אתה לא יודע. אני מביא תיאוריה, בדיוק כמו שהתיאוריה... אני לא מביא תיאוריה, אני מביא כתובים. בטח שאתה מביא תיאוריה. לא, אני מביא כתובים. יש לך ספר, אתה קורא מהספר. ספר? יש לי התגלות במעמד הר סיני שמיליונים ראו. שכתובה בספר. שוודאי. שקרתה לפני מיליוני שנה. קראת העיתון השבוע? ברור. כתוב בעיתון. קראת הארי פוטר? אבל הארי פוטר כתוב גם שזה דמיון. מי כתב? מי שכתב אמר שזה דמיון. אני מוריד את השם של המחברת של הספר, עוד 500 שנה, כולם מאמינים שהם מחשפים. אבל אנחנו כבר יודעים שזה היה. אז אתה יודע איך מתפשטת אגדה אורבנית? ודאי כמו נפוליאון. איך בדיוק? לא היה נפוליאון, זה היה כתוב בספר. זה כתוב בספר היסטוריה. היסטוריה? כמובן. גם שלנו זה היסטוריה. לפי מי? לפי האגדה של פסח. בוא אני אשאל אותך שאלה כזאת. כל שנה קוראים את ההיסטוריה בהגדה של פסח, שלא ישכח אחד כמוך. הרשע. לפי ההרצה. אתה הגדרת. אתה הגדרת. אני אוהב להיות כופר, זה מענה. אין שום בעיה, אם אתה רוצה להיות כופר, אתה טס לגיהנום. גיהנום נשמע לי כמו אחלה מקום, אתה יודע. אחלה מקום. אני אחד מהחבר'ה של השטן, כופר. למה לא? אתה תיכנס עכשיו לחום של שבת בתנור מץ, ונראה אם תסבול. אבל אתה יודע, זה נשמע לי קצת מוזר, שקיים איזשהו אבא גדול, כן, מיוחד, כן, שאוהב אותי, כן, מאוד אוהב אותי. נכון. והוא פשוט לא גאה בזה שאני בן אדם טוב, למרות שאני לא מעריץ אותו עם הוא שמח שאתה אדם טוב, אבל... אבל הוא שולח אותי לגיהנום בכל זאת. לא, אתה נכנס בכיף, אמרת. ברור. ברור. אם הוא שולח אותי, הוא לא שולח. תקשיב. אבא שלי קנה פעם תנור, אבל okay. הוא קנה את התנור בשביל לעשות חמין לשבת. לא שאני אהיה הבטטה בפנים, אבל אם אני החלטתי להיכנס לתנור לבד, לא. אני נכנס, אז אני יכול להאשים את אבא שלי שהוא קנה תנור בשביל שאני אכנס? לא, אבל אם אבא שלך אומר לך, אתה חייב להיכנס לתנור. אתה לא חייב, יש גן עדן! ואליו אני מגיע רק אם אני שם כיפה, שומר מצוות, שומר שבת? רק אם אתה שומע להוראות, כמו בצבא. רק אם אתה תעשה מה שהמפקדים אומרים, אז אתה תהיה חייל, אם לא תהיה עריק, ואם לא תהיה נפקד, הבנתי. ואם לא תיכנס לכלא, כמו שהחוק אומר. אם תשמור על החוקים, אז אתה אזרח טוב, לא ניגע בך. אבל אם אתה לא טוב, אתה לא שומר, כי אתה אדם חופשי, אתה אנרכיסט, אז אתה תאכל אותה בכלא של החבר'ה הנאורים, ושופט חילוני כופר יכניס אותך לבית סוהר של הכופרים. זה שופט נאור מכניס כופר כמוך לכלא? הוא אומר, כן, אתה לא יכול להיות אנרכיסט, כי אנחנו קבענו מערכת חוקים שתחייב גם כופרים כמוך. אז אם הוא שהוא כופר כמוך יכול לעשות, מי שברא אותך על אחת כמה וכמה, והוא לא מכניס אותך לגיהנום, אתה רץ אליו בכיף. הבנתי. אז הבנת? לפי מה שאתה אומר,
בסופו של דבר, הפילוסופיה של מפלצת הספגטי המעופפת, כביכול, מה שהאלוהים הזה אומר זה שכולם נכנסים לגיהנום, אלא אם כן עושים מה שהוא אומר להם. כמו שהחוק אומר, כולם מוגנים, כולם שמורים, אם שומרים את החוק, אם לא, כל אלה נשלחים לכלא. זה נשמע לי כמו השם עד שיוכח ההפך. לא, זה נשמע לי כמו השכל הרציונלי בעולם שדן את הרשעים תמיד לעונש. הגיוני? זהו. תשים לב שלכל מערכת יש אותו קוד מוסר. בדיוק, אז מי שנתן את הקוד מוסר זה הבורא. למה? העליון. תנסה לחיות בחברה שבה מותר לרצוח ומותר לגנוב. תקשיב, אי אפשר שמפיצוצים יצא אותו דבר. עכשיו זרקו כמה טילים בעזה, עוד לא ראינו שיצא מפיצוץ אחד כוס פלסטיק חד פעמי. עוד לא ראינו שיצא בן אדם אחד טוב מזה וגם לא רע. ואיך יכול להיות שפתאום נהיה, אתה מבין, עדר של אנשים כולם טובים ודומים מפיצוצים? אז מפיצוצים אני מצטער. מישהו אמר שזה יצא מפיצוצים? המדע שלך, אדוני הכופר. המדע שלי. חברים יקרים, אני ממליץ בחום לראות חלק ב'.